ברוסית. טוב, אז ככה. יואו, זה ברוסית. מה זה? איפה המצלמה? פינקי קיבל מתנה בעיתון ברוסית. אנטון, אני לא מאמינה כן, שבאתי ברוסית. את המצלמה. לא הבנתי את זה. את רוצה להגיד משהו? כמו מזל טוב, הנה, או, מזל טוב, וגם אני רוצה, רגע, זה עטוף עם... מזל טוב, רגע, בוא, אני אצלם רגע, אתכם. לא צריך ללחוץ, זה וידאו, כן? זה וידאו, אני יודעת. זה וידאו? זה וידאו. מתנה עם עיתון ברוסית. ושרוך. רגע, תראו בשרוך של נעליים. שזה שרוך, וזה פה ברוסית. רגע, כן, אוי, לא שיט, ראיתי לא את רואים זה. שזה ברוסית. יאללה, בוא נפתח את זה. טוב, בוא נפתח את זה. Happy birthday to you. אולי תתרכז. ג'ו, יש לי הרגשה שזה... האמת Happy שיש birthday to יו. Happy birthday dear Sagi. דיר סנצ'ז. Happy birthday to you. איזה מעניין. Oh. על זה שילמתי הרבה כסף? מה אתה רוצה? זה מה שאתה אומר? חכה. זה עוד צלל הפתעות, כפרה. I like it. I like it. יואו, די, לא נו, נו, מה זה? עוד לא עיתון. ניתן ברוסית. עוד עיתון ברוסי. רקלמה, זדריה. תקשיב, הוידאו פה קצר, אז... כן, אז תתחילי להזיז עניינים. כן. אין משהו, תפתח מצד שמאל, תפתח מצד ימין. לא. תעביר לבן אדם שמשמאלך. וואי, איזה משגעים אתם. הייתם אומרים מזל טוב וזהו. עוד עיתון. עוד עיתון. יש עוד עיתון? יש עוד עיתון בפנים. נחשוב זה מה יש אנטון. בפנים. עוד עיתון. רגע, זה גם עיתון ברוסית? לא, זה לא 70 עיתונים. אם זה 70 עיתונים אז... זה רבנזון, קלוב, ליגה, פרסומת שנייה. אנטון, אתה רואה למה לא רציתי להביא לך את המצלמה? כי אתה מאבד הכל. אני אעזור. Happy birthday dear Sagi. לא, זה אם לא? עוד לא, יש שם עוד איזה Happy birthday to you. לא, זה לא כזה קטן. האמת שאני לא יודע, אני פשוט אוהב את הכסף. לא, בסדר, תמשיך אחי, סבבה, הפרעה. והיא מחכה, והיא עדיין מחכה. ונגמר. כי אני לא רוצה לבאס אותך ולקרוא את זה ישר עד הסוף. בגלל זה אני אפתח את זה כבר הפעלה. אתה יכול גם לקרוא את זה ישר עד הסוף, עדיין יקרה לך זמן. ניתן להם, נתחיל להשתכנע. הוא מתחיל גם להתעצבן, לא? אל תוריד את זה, רגע, פה עכשיו. את תראה אותם עכשיו, תצטרך לצלם את המסך. לקחנו את הים ושכחתי שלקחנו את הים. תסתכל. פאקינג אנויינג. אוי, נו באמת. אוף, זה מעצבן זה, אה? אבל בסוף זה הרבה עיתונים, אני כבר יודע. האמת שקנינו לך עיתונים. האמת שעשינו לך מנוי. סגי, עשינו לך מנוי. זה שלי לפסטר? סורמת לשלי. כאילו, סתם באמת עם מצלמה כי כולם פה עם מצלמות? כן. ועוד חזרתי הביתה. תגיע לפאנץ' ליין כבר. מה? עד כמה? מתוך 100%, עד כמה זה החלק שלך מפה? מה? החלק שלי? כן. 33% אני עונה. לא, כאילו, אם היית אומר שזה פחות, אז היית מקבל פחות מכות. אוקיי, אנחנו נדבר על זה עוד מעט. אוי אוי אוי, איזה מאיים אתה, אוי אוי אוי. אוי אוי אוי. הוא נקרא את like a baby. בוא'נה, מה זה סגי, אתה מתבכיין יותר מאנטון. אני מתבכיין על זה שאני פותח את זה. אני אוי מאמין אוי אתה אוי. מתבכיין לסגור את זה. זה היה רעיון של אמא שלי, חייב להודות. רעיון שלי? של אמא שלי. גם היא תקבל מכות. אמא? תודה. נראה לי היינו צריכים להפסיק את הוידאו באמצע. איך אין לי מקום לוידאו ולא לתמונות? כעבור 7 שנים. אתם לא רציניים כל כך. בוא'נה, לאנשים עם האס לראות את זה בווידאו. כן, זה רחוק גם בסבא? אין לי מושג. זה פאקינג רחוק אחרי שרמות. יואו.
לא, כי... אתה יודע מה נראה לי שזה? נראה לי זה זיפו. לדעתי זה... לא, שקט. זה זיפו? שקט. עוד אחד. בסדר. האמת שרציתי שתפסיק לעשן, אבל הם שכנעו אותי. לא, לדעתי אתה מקבל פה משהו שתמיד רצית. לא מקווה. אתה מצלם שם לדוגמה? לא, אין לי מקום בכלום. תלוי. רגע, לא מצליח לפתוח את זה. יאללה סגי, נו מהר, תכף ייגמר. למה ייגמר לי בסוף המקום?